האמת שאנחנו רוצים לשחק איתך איזשהו משחק, אמת או חובה, מכירה? אז אני כאילו מרגישה שזה יעלה לי ביוקר, עוד שנייה בדיוק. אמת שזה לא היה קל לצלם סצנת סקס בסדרה. אני חושבת שכולם עושים את זה כאילו בחיים עצמם, אז... איך זה היה לראות את עצמך אחרי זה בסצנה הזאת בטלוויזיה? קיבלתי אישור מאימא שלי, ותמיד כזה לפני שיש סצנה כזאת, אז אני אומרת לה, אימא, רק שתדעי שיכול להיות שהיום יהיה קצת זה... טובה עלייך לענות למישהו באינסטגרם ולהזמין אותו לדייט. לא יקרה. טוב, אז אני רק אגיד לך שכל חובה שתסרבי לבצע, יש לנו משקה שרקחנו פה, ופשוט במקום לעשות את החובה, תצטרכי לשתות אותו. זה נראה רע מאוד. היי, הטיפשה טיפשה, את יכולה להנשים אותי? היי, כן, מוכנה להנשים אותך. בוא נקבע מחר. אם לא, זה כאילו לשתות את הדבר... או לשתות אותו, או לשתות את המשקה. מאוד חצופה. מאוד. בוא נצא לדייט. רק בגלל שזה ממש דוחה הדבר הזה, כן? כאילו, אני בדרך כלל לא כל כך קלה, שתדעו. חובה עלייך לשלוח לדניאל ליטמן הלם הלם הלם. חובה עלייך להתקשר למפקד שלך בצבא ולשאול אותו אם הוא ראה אותך בתאגד. מה העניינים? מה קורה? תאמיני לי. אם ראית אותי בסדרה. אוהב לראות אותך. תודה. בסדר, תמשיכי לו כשירים. יש מלא בדרך, בטח. אמת שאם דניאל ליטמן היה רווק, היה ביניכם משהו. אני מאוד אוהבת אותו בתור בן אדם, הוא אחלה בן אדם. וזה מקצועי בלבד. לצלם סצנה אינטימית, באיזה חודש זה היה? בחורף. וקר, ברמות, כאילו אנחנו רעידות בגוף. עכשיו, מרוב שכאילו המים היו עמוקים, פשוט דרכתי לו על רגליים, כי אני לא הגעתי למטה, וגם הצלם נכנס איתנו קפץ ראש. אבל איזה חתיך הוא, נכון? בחור נאה. בהתחלה זה היה קשה, את יודעת להיכנס לקאסט של שחקנים שכבר כולם מכירים את כולם, את באה כחדשה, איך זה היה? קיבלו אותי ממש בסבבה. גם ישנו מלא בצפון, זה היה ממש כמו צבא אמיתי, באמת. כאילו עשינו קורס חופשים כזה, דיברו לנו מלא פרמדיקים מגניבים. חובה עלייך להכניס אותנו לקבוצת הוואטסאפ של תאגד. אין לו לא רגע, אני באמת אהבת, תראי. הוא כותב שביטלו לילד הזה את הבר מצווה שלו. כאילו יש מלא תמונות כאלה מאירועים. הנה, נגיד זה מהיום צילום הראשון, וזאת סצנה ראשונה. זה נגיד חזרות שעשינו עם הפרמדיקים של צה"ל. אמת שיש נקודות דומות בינך לבין הדמות שלך בסדרה. אמת. אני לא נבחנתי לדמות של יסמין. נבחנתי לדמות אחרת. איזו דמות? והייתה לי חברה ממש טובה, שכאילו היא אמרה לי, תקשיבי, קיבלתי את הדמות הזאת, והיא מאוד דעת. ואני צריכה שתלמדי אותי איך כאילו מדברים ככה, כי פשוט הגעתי לאודישן ואמרתי, לא, כאילו, אמרתי, תקשיב, יש איזו דמות שקוראים לה יסמין, שהיא בדיוק קראתי את הטקסט, ווואלה, היא מגניבה. אמת? מי השחקן שהיית רוצה להיפטר ממנו על הסט? אני הטבעתי כמה אנשים באגם. הטבעתי את ליטמן באגם. כחלק מסצנה או שסתם? הפתעתי אותו. זה לא היה חלק, זה לא מתוכנן. פשוט היינו בתוך המים, היה מה שהיה, ובסוף הסצנה כאילו בא להגיד לי משפט בום. אמת שהיית באקס פקטור 2013. זה היה די נחמד, כי זו פעם ראשונה שראיתי את עדן בן זקן. היא בדיוק הייתה לפניי כזה, חמודה כזאת. וואי, אשכרה, אתן מאותה עונה כאילו? כן. תשמעי, האוברול הזה? 30 שקל. איך, יש פה דברים צפים וזה... וואו. קחי את זה, ביי. עולים עליי חלק, מה זה? אני חייבת להגיד לך, אני לא יודעת מה הם רוצים, באמת. כאילו, בואי, בתכל'ס, זה לא מצולם עדיין, נכון? תשמעי, אני לא מבינה אפילו על מה הכעס, כאילו, זכותי להיות שמחה. בן אדם שקולה, תקשיבי, באנו להישרדות, מה באתי לצופית גרנד, באתי, לא הבנתי. מוכנה? וואו! שבו, שבו, עוד יומיים חוזך, שבו. ראיתי את הפרק, אהבתי את מה שקרה שם. מאוד שמחתי שהוא עזב, כי
היריף שלי הולך. אני מקבלת מלא אהבה והם אלה שמחזקים אותי, מרימים אותי. עצוב לי רק שמכניסים את הילדים שלי בתוך כל הרוע הזה. כשהם גרמו לי להרגיש רע, אף אחד לא היה יפה נפש, אז חלס. אז אני קוראת לזה בשפה פשוטה, צביעות. נכון, אני אמא לילדים חברים, ומשום כך אני יודעת מה נכון ומה לא נכון. רובכם אמהות יקרות, לא כאלה תמימות דרך. קל מאוד להסתכל ולהגיד את. אני חושבת שהם שונאים בי את מה שהם רואים בעצמם. אני לעולם לא אקום בשיחה אישית איתך. אבל הנוכחות שלי מפריעה לך. לא, לא הנוכחות שלך. אני הרגשתי את זה, ירדן. הנוכחות שלי, הרגשתי ממולך ספציפית שהנוכחות שלי מפריעה לך. אגב, גם עידן אמר לי שאני... כמו שכנראה קורא לליטל סמאג'ה, אם תוחקים אותה לפינה ולוקחים לה את כל מה שהיא רגילה אליו, ותוקפים אותה ומתנהגים אליה בצורה יותר מזלזלת, אז כן, ככה אני מתקיפה. ובסך הכל ביום-יום אני לא רעבה ואני לא עצבנית. יש הרבה פינות שיוצא ממנו מפלצות קטנות. מה שהיא אמרה לי זה, אני בטוחה שזה איזה פליטה אמוציונלית שלה. כמו שלי היו בתוכנית הזה, אני שמחה לדעת שהגיעה לאותו מצב שלי והרגישה מה מרגישים שבאים אליך בקטע לא טוב סתם. נשמות, אני מתעסקת בטוב, באהבה. אז כל מי שמנסה להכאיב לי, לא הצלחתי, נקסט. יש דברים נסתרים? לא נבין, לא נדע? אכין לכם הפתעה קטנה. מבחינתי דווקא יש לי פה עוד חבר. כי הוא מלקלק לאסי כרגע, הרי לפני זה אסי היה דיקטטור. הרי איתי הוא לא יכל להתחבר, עם ישראל הוא לא יכל להתחבר. אלינה בחרה אותנו, נשאר לו את אסי כביכול, אוקיי? אז הוא בא לאסי בגישה, הוא יודע ללקלק. כספורטאי לספורטאי, בכל ה... מול עידו פוג'יקרו יכלתי להגיב. ופחות אמוציונליות ליטל, הוא כולה בן אדם שהוא זר לך בסופו של יום, מה איי איי איי. זה פחות להיות צודקת, יותר להיות חכמה. כמו עם המילה בחורי לסתם לומר, לא, אני חושבת שיכלנו לקחת את זה למקום מעצים. גם אם המילה הזאת נאמרה, היא יכלה לצאת בעדים הרבה יותר חיוביים. אני לא התכוונתי לפגוע, זה בדיחה רעה. בדיחה שיצא רע. והוא רגש, והיא יותר כזאת בחורי לה כזאת. אז... אתה יכול לצאת צצה, כאילו. היא תיתן את השרירים בבית, והוא ייתן את הנשמה. כשראיתי לראשונה שאמרתי את זה, אז כן, פניתי אליו ושוחחנו. את יודעת, התוכנית עלתה, ואנחנו רואים עוד דברים ועוד דברים. אז כל אחד בצד שלה, וזה בסדר. ואת מדברת יותר וקוטעת אנשים, לי זה צרה. קוטעת אנשים, כן. את מי קטעתי? את כולם. אני רוצה להגיד לך שכולם, חוץ מדנה, ירדן, עידו, עידן המשרופה עליו, דיברנו מלא, אבל התוכנית קצת עלתה וזה קצת... ואני לא ירדתי לפסים שאת דיברת, ליטל. את המילים שאת אמרת, אני לא ירדתי לרמה הזאת. את רואה לרמה הזאת, אני לא ירדתי. אין פה שום קטע עדתי, כי אם היה קטע עדתי, אני נופלת, כי גם בי יש אשכנזיות, גם בילדים שלי יש, סבבה. בעלי הוא סתם אומר חצי עיראקי, חצי אשכנזי. גם אצלי יש רבע אשכנזיות, וזה בסדר מה את קראת לעצמך. אשכנזית שמאלנית. ואז אני קראתי לך משתכנזת. קודם כל מותר לי, כי אחד גם בי יש את זה. 2020, הלוואי, תקשיבו, הלוואי אנשים שהייתם מתנהגים כמו איך שאתם מצפים מהעולם להתנהג. כי הוא מאוד כאב לי על הילד שלי, זה היה קטע רגשי מאוד, איך הילד שלי גדל בלי אבא שרוצה אותו. וככל שעברו... וואי. סונית לדבר על הנושאים האלה. איך נוצרה זוגיות? דרך הרשת. באמת? כן, אבל... מה, טינדר? לא, פייסבוק. אנחנו אנשים של פעם, של הפייסבוק. תשתבין שהוא פנה אליי ברגע שאמרת, כאילו, בתקופה שאמרתי לעצמי, אני בכלל לא עושה זוגיות. בסוף הוא היה בעלי גם בתור אחת שלא האמינה בחתונות. ליטל סמאג'ה, אני מבאר שבע. את יודעת, באר שבעית כזאת ארסית קטנה, הגיעה מבלבש. אני לא פרלטנית, אני לא פרלטנית בגדול, אבל מתחילים איתי ביום מינימליסטי, לפחות 5 אנשים, כאילו. איזה ריאליטי היה מסקרן אותי קצת, זה האח הגדול. ואני אגיד לך מאיזה סיבה, אני לא יודעת כאילו אם הייתי הולכת, זה משהו ש... זמן לפנות למלהקים, אני חושבת שזה יהיו מושלם. הם צריכים לפנות אליי ואני צריכה לחשוב על זה.